תפקיד ייחודי בצה"ל, קוסם, צה"לי. תודו שלא ידעתם, אנחנו נדבר על זה כאן הלילה עם אחד כזה. זה היום, אנחנו מתחילים. לא תאמינו שהתפקיד הזה קיים בצה"ל, אבל מסתבר שכן, ויש רק תקן אחד כזה, קוסם צה"ל. מדובר בתקן אחד ובלעדי של קוסם, המסייר בין הבסיסים ומבדר חיילים בטריקים ולהטוטים. נאמר עכשיו לילה טוב לאיתי סונטג, קוסם צה"ל במילואים. היי, שלום, נעים מאוד. אז מכל התפקידים בצה"ל בחרת להיות קוסם, איך מגיעים או איך בכלל שומעים על התפקיד הזה? אז האמת שהייתי אמור להתמיין בכלל ליחידה אחרת, והייתי בן 18 ופשוט קיבלתי טלפון, והבנתי שיש תקן כזה של קוסם צבאי. הייתי בטוח שעובדים עליי, אז אמרתי, טוב, בסדר ולא. ואז גיליתי שזה באמת יש דבר כזה, ומוצא את עצמי מופיע לחיילים. כן, והחיילים באמת היו מופתעים לראות אותך, מופתעים לראות שיש קוסם חייל, איזה תגובות היית מקבל? כן, כאילו חושבים שזה תקן של 1.30, ומסתבר שגם אני לא ידעתי, יש באמת המון עבודה. אז הופעתי לכל היחידות, לרוב היחידות של חיל האוויר ובכלל, והקהל פשוט נהנה. אנחנו הולכים לאיזה מנהרה כזאת, שאני יודע איך זה מתחיל, אני לא יודע איך זה נגמר. כן, בוא תדגים לנו איזשהו קסם. אני רוצה שתחשבי, תריצי את א' ב'. א', תריצי, תחשבי על החבר הראשון שלה, בוא נלך על חבר מהצבא, בכל זאת קוסם צבאי, נחזור אחורה טיפה. אוקיי. יש את זה יפה. אני רוצה שתריצי את א', ב'. מהר. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ח', פ', צ', ק', ר', ש', ת'. אוקיי, אי אפשר לראות את זה במצלמה, אבל את הרגל שלך את מזיזה כל הזמן, הזזת את הרגל. יש י' בשם שלו? כן. אנחנו נלך על הקיצור כדי לקצר זמן. יש י' בשם שלו. שנייה, רגע, אני רוצה... כמה זמן הייתם ביחד? לא הרבה. לא הרבה זמן, נכון? נפרדת ממנו? זה היה הדדי, אתה מביך אותי פה בשידור, כן? נכון, את צודקת. מה השם שלו? רפי. וואו. רפי. כן. הדמת אותנו. תודה. תודה רבה לך. תודה רבה. טוב, לפני שאני אסמיק כאן, אני אסיים בתפקיד מקורי בצה"ל, קוסם צה"ל. מסתבר שיש דבר כזה. אנחנו נהיה כאן עם התקן האחד הזה של הבן אדם שהיה קוסם בצה"ל, שיספר לנו על התפקיד וגם על התגובות שהוא קיבל מהחיילים. כל זה הלילה בתוכנית. אני מכיר כמה רמטכ"לים שהיו שמחים להשתמש בקוסם ולהעלים כל מיני אנשים. עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה יהיה כאן האיש ששירת בתפקיד של קוסם צה"לי, לא פחות. אל תלכו לשום מקום, אנחנו כבר חוזרים.